חבר'ה, ברוך הבא. שלום לכולם, אנחנו כאן, חג החנוכה, נר שני או שלישי, אני כבר לא זוכר, התבלבלתי עם הימים. ואיזה כיף שאתם כאן, והאמת היא, אני ככה התלבטתי אם להעלות את הלייב הסופר דופר עוצמתי הזה, או שלהשאיר את זה לעצמי. ואז חשבתי לעצמי, למה להשאיר לעצמך? עכשיו, אני חייב באמת לשתף, אני היום קמתי בבוקר, והיה לי איזושהי... הייתי צריך לעשות משהו עם הרישיון נהיגה שלי, אז מה הם ביקשו ממני? להביא את כל ההיסטוריה הרפואית שלי. אז הלכתי לרופא משפחה, הבאתי את כל ההיסטוריה הרפואית, ואז אני פותח את הדף, וזה, אופה. ואז אני פותח את ההיסטוריה הרפואית, לפני 10-12 שנה, ואז אני רואה כמו רשימת מכולת, אוקיי? מחלה אחת, דלקת פרקים, מחלה שנייה, כל מיני סוגים של דלקות פרקים שהיו לי בתוך הגוף שלי. עכשיו, זה היה לפני איזה 10, 12, מגיל 23 עד איזה גיל 31 כזה, סבלתי מהדבר הזה. אז אני פותח ואני נגלם ממש רשימה, אנקלודיס, ספונדוליטיס, כל מיני שמות, ואני כאילו מסתכל, אני אומר, אשכרה, אני לא התרפאתי, ריפיתי את עצמי, זו המילה הנכונה. אני אשכרה, ריפיתי את עצמי מכל הדברים האלה, מכל הרשימת מכולת הזו. עכשיו, מי שלא יודע, דלקות פרקים זה סבל יסורים, אוקיי? זה ממש סבל. אני זוכר 10 שנים של סבל, אוקיי? סבל יסורים. עד שאתה קם בבוקר מהמיטה, זה 3 שעות רק לוקח לך כאילו להתיישר על המיטה. ואז אחרי שאתה קם, לוקח לך עוד איזה שעה. ואז במהלך היום אתה בכלל עומד כזה, צולע כזה, עומד לא זקוף. עכשיו, מה זה חשוב לי להעביר את זה? כי בגדול כל הכאבים וכל המחלות, בייחוד אוטואימוניות, אוקיי? זה הגוף תוקף את עצמו. הגוף, יש שם איזשהו משהו עם עצמו. אגב, זה הסיבה גם שהתחלתי כאילו כמו לצאת כזה למסע שלי. הכל התחיל מכאבים של הגוף הפיזי. של באמת 10 שנים של סבל, של זריקות לתוך המפרקים, ואם אפשר לתאר את זה, את הכאב, דמיינו שיש לכם כמו איזשהו חור בשן, ובא איזה רופא ולוקח מזרק עם מחט כזו ומזריק לכם לתוך השן. ככה אתה צריך לעשות על בסיס קבוע. ואני זוכר שהיה לי את כל הכאבים האלה, לא הייתי במודעות, ובכלל לא הבנתי שהכל קשור בהכל, והכל קשור לעולם הרגשי, ולכל מיני חוויות שחווינו בילדות, ובאמת חיפשתי פתרונות, באמת. אמרתי כאילו, מה, איך זה הגיוני? בחור בן 24, 3, סובל מדלקות פרקים חמורות. ואז הרופא אמר לי, תשמע, אין מה לעשות עם זה, זה משהו שתצטרך לחיות איתו כל החיים. ואני זוכר שהסתכלתי עליו, ובאותה תקופה יצא הסרט הסוד. ובסרט הסוד יש אחד שנפל ממטוס, ואיכשהו, וכל העצמות שלו היו שבורות, והוא ריפא את העצמות שלו. אני זוכר שהבחור הזה בסרט ריפא את עצמו, ואז שלי זה קרה, נזכרתי בסרט, ואמרתי, גם אם בן אדם נפל ממטוס, כל העצמות שלו נשברו, הוא הצליח כאילו לעמוד על הרגליים, הוא בריא וחזק היום, אז מישהו יגיד לי שזה לכל החיים. ואז בלב שלי הוא אמר לי, תשמע, אתה תצטרך לחיות עם המחלה הזו, אין לזה ריפוי, ואז אני בלב שלי אמרתי, מישהו שיגיד לי את זה, ואני אמצא לזה פתרון. ואז ככה התחיל המסע שלי, של הריפוי, של החיבור שלי לעצמי, ממש חיפשתי דרכים לרפא את עצמי, והלייב הסופר עוצמתי הזה, הוא באמת יכול להיות תרומה לכל מי שסובל מכאבים, ממחלות, מדברים כאילו שהרופאים אמרו לו שאין פתרון, ואני, ההוכחה לזה באמת שיש פתרון. אז אני אשתף אתכם ככה קצת במה שחוויתי. ואז חיפשתי באינטרנט וכל מיני מקומות, רשמתי מה הפתרון, מה הפתרונות לדלקות פרקים, מה הפתרונות. ואז אני זוכר שהלכתי לקניון ומצאתי איזשהו ספר שאם אני לא טועה הוא נקרא המסע. המסע, כן, קוראים לו המסע של, לא זוכר את השם שלה, הוא בצבע כחול. ואז הבחורה בספר סיפרה שמה, ומי בכלל היה קורא ספרים בתקופה הזו, אבל אני זוכר שהוא משך אותי, ואז התחלתי לקרוא, והבחורה סיפרה שהיה לה סרטן, והיא הלכה לכל מיני נזירים בודהיסטים, ומה שהיא הבינה שהכל יושב על חוויות טראומטיות, וכל מיני דברים שקראו לנו אי שם פעם. אני זוכר שהוא נורא משך לי את העין הספר, וקראתי ככה בשקיקה. ואז אמרתי, טוב, אני חייב ככה, כנראה זה יושב על כל מיני דברים, כאילו הספר הזה נתן לי כל מיני
כל מיני הוכחות לזה שזה הכל יושב על העולם הרגשי. עכשיו, לא גדלתי בבית, לא יודע מה, גדלתי בבית שבסך הכל סבבה, קיבלתי אהבה והכל היה כאילו על פניו, הכל היה סבבה. ואז התחלתי להגיע לטיפולים של תת מודע, בדיוק מה שאני עושה היום. אני כאן גם מתעסק בכל מה שקשור לריפוי דרך התת מודע, לריפוי טראומות, לריפוי כאבים מהעבר. זה מה שאני עושה היום בעקבות מה שהציל אותי, ואז הגעתי לטיפול של התת מודע אצל אהבת חיי, בבת עיני פטריסיה יהב, שממנה גם אגב למדתי את השיטה הזאת, שיטת המקור שבה אני מטפל, והתחלנו לטפל, אוקיי? עכשיו, למה אני מספר לכם את זה? כי שאני בכלל, כאילו אמרתי, יאללה, ניסיון אחרון, תלך לעשות את הטיפולים האלה, אחרי שניסיתי כל מיני קורסים וסדנאות, זה היה בעיקר מנטלי, לא עבד. ואז הגעתי לכל מה שקשור לריפוי רגשי של הילדים הפנימיים שהיינו, של חוויות העבר. וממש סגרתי איזו סדרה של 20 מפגשים, ואז התחלנו לרפא את הילד הפנימי שבתוכי. אגב, מי שלא יודע, דלקת פרקים שיושבת, אצלי זה ישב בעיקר בעצם הזנב. עצם הזנב, מה שמחבר בין עמוד השדרה לעצם הזנב, אוקיי? הגב שלנו, האזור של עצם הזנב, זה העבר שלנו, כל מה שקשור להישרדות, לצ'קרת הבסיס, היא יושבת בעצם הזנב. אז אנשים שמרגישים שאין להם ביטחון בעולם, והם לבד, זה הכל יושב בבסיס. הבסיס זה החיבור שלנו לעולם, לקרקע, ושבן אדם או מישהו מרגיש שאין לו ביטחון בעולם, או שהוא לבד בעולם, מה שהיה לי, אז זה בא לידי ביטוי בגוף הפיזי שלי. ואז התחלנו את התהליך, סשנים של ממש, של תקשור עם הגוף, של ריפוי הילד הקטן הזה, ושחרור כל הרגשות, אוקיי? כי מה אני רוצה להגיד פה הרי? מה הסיבה שקורות? מה הסיבה בכלל שזה קורה המחלות? זה הכל יושב על איזשהו רגש, אוקיי? יש את המחלה, זה התוצאה, ומתחת לזה יש רגש כמו עצב, פחד, תסכול, ומתחת לרגש הזה יש אמונות. לבד בעולם, לא אוהבים אותי, לא רואים אותי, זה עובד בכמה רבדים. ואז בעצם בתהליך הזה של הריפוי התחלנו לשחרר את הרובד הרגשי, אוקיי? לשחרר ממש זה לנשום לתוך האיבר הזה, אוקיי? ולנשום ולהרגיש מה יושב שם מתחת, ואתה בוכה ומתפרק, ואז אתה משחרר את האמונה שנצרבה, וזה באמת ממש, אין לי אפילו מילים לתאר, וסשן ועוד סשן ועוד סשן, עד שנראה לי בכיתי שם את הנשמה שלי, את כל הכאב שהיה עצור בתוכי, ואחרי איזה חצי שנה נראה לי, משהו כזה, הלכתי לרופא, והכל היה בסדר, כאילו, אין מחלה. 10 שנים סחבתי את הדבר הזה, אין מחלה, אין כאבים, אין כדורים, אין זריקות. הלכתי לרופא, הוא שאל אותי מה עשית, כאילו, אמרתי לו, טיפלתי בעולם הרגשי שלי. זה מה שעשיתי, טיפלתי בפצעים שלי, בילדות שלי, בעבר שלי, אוקיי, גם כל מיני דברים מגלגולים, נגיע גם לזה, אבל בגדול, ריפיתי את החלק בתוכי, הכואב, המדמם, הבוחר. עכשיו, זה לא נעים להגיד את זה פה בפייסבוק, אבל אין מה לעשות כדי שזה יעזור לכם. עברנו על ציר הזמן של החיים שלנו המון אירועים, חלקם טראומטיים, חלקם קשים, ואנחנו כמו הרגשנו פחד וזה כמו נצרב לנו בגוף הפיזי שלנו, והוא התחיל לפתח מחלה. אז הסיבה שקורות מחלות כאלה, אוטואימוניות, שהגוף תוקף את עצמו, זה גם חוסר אהבה עצמית, וגם המון אירועים שקרו לנו. זה סיבה אחת, אוקיי? סיבה שנייה, לפעמים שהנשמה רוצה להתפתח, הרי לפני שהנשמה יורדת, היא כמו עושה לה תוכנית, אוקיי? ואז חלק מהחוזה של הנשמה, שאנחנו נרד לגוף פיזי, ודרך מחלה או כאב מאוד גדול, הנשמה ככה מתפתחת, אוקיי? כמו אלה של כיסאות גלגלים וזה, זה חלק מהחוזה הנשמתי, להתפתח דרך חולי, אוקיי? אז לפעמים אין לנו מה לרחם על אנשים שאנחנו רואים אותם בכיסאות כיסאות גלגלים או דברים כאלה, כי זה חלק מהחוזה הנשמתי שלהם. הנשמה ביקשה לחוות חוויית חיים אחת, אוקיי? שהיא בכיסא גלגלים או שהיא חולה מאוד, ואז דרך החולי הזה היא מתפתחת. אז זה או טראומות, אוקיי? או כל מיני דברים, חוזים נשמתיים. אז איך אנחנו באמת יכולים לפתור את זה? אז כמו שאמרנו, או כל מה שקשור לטראומות, אוקיי, ורגשות שתקועים בגוף, זה אפשר בעזרת טיפולים, אוקיי? יש מלא מטפלים נהדרים, גם אנוכי, אלוף בזה, כי זה מה שריפיתי בעצמי, אוקיי?
אז לשחרר את הטראומות האלה של הילדות, את כל הרגשות התקועים שעצורים בתוכנו. 2, לבדוק את החוזים של הנשמה, אוקיי? איך אנחנו עושים את זה? ממש, עושים את זה בדמיון מודרך, עולים למעלה להיכל של החוזים הנשמתיים, ורואים מה הנשמה ביקשה לחוות, אוקיי? ואז אנחנו גם יכולים לבטל את זה, אוקיי? וגם אנחנו יכולים לשנות את זה. כמובן שאם הנשמה באמת רוצה לשחרר את החוזה הזה. אצל רוב האנשים, שיעורים כאלה גדולים של סרטן, ויש כאלה שכאילו יש להם רווח מזה, הם לא רוצים לשחרר את זה, כי הם מתפתחים דרך הסבל הזה. לא באופן מודע, כל זה ברמה הגבוהה. וזהו, זה מה שהיה חשוב לי לשתף אתכם, שיש ריפוי להכל, אוקיי? יש ריפוי להכל, מי שסובלת פה מכאבים, מדלקות, זה באמת, רוב הדברים יושבים על הילדות, רוב הדברים יושבים על רגשות שנתקעו אצלנו בגוף. מה שאני בא להגיד פה זה קודם כל, לא להפסיק לחפש פתרונות, גם אם הלכתם למיליון רופאים, למיליון מטפלים, עוד אחד. תנסו עוד אחד, עוד מישהו אחד. יש מלא אנשים שריפו את עצמם, היום אני בריא, אני הסתכלתי על הרשימה הזאת שהוא הביא לי, הרשימת מכולת, אני לא האמנתי. אני 10 שנים, אמא שלי הייתה מאכילה אותי בבוקר שהייתי קם. באמת, זה סיפור אמיתי. ואפשר לצאת מזה. איך? דרך חיבור לעצמנו, דרך שחרור כל הרגשות האלה, שחרור הטראומות, שחרור כל הדברים האלה מהכלי שלנו. ואז הדברים מתרפים. וזה אפשרי, זה באמת אפשרי. אז המסר שלי, קודם כל, לחפש כל הזמן פתרונות, אוקיי? לשאול, לא להסתכל בגוגל על המחלות, להסתכל על הפתרונות, ללכת לאנשים שפתרו, שעשו, לראות מה הם עשו, אוקיי? לחפש כל הזמן פתרונות למחלות ולדברים האלה, מה הפתרון, אוקיי? וללכת לאנשים האלה ולראות מה הם עשו ולעשות את אותו דבר. 2, אם אתם בבית, באמת לנסות ככה SOS וכואב לכם ממש, זה קודם כל להניח יד על האיבר. אוקיי, נגיד סתם דוגמה, כואב לי זה היה בעצם הזמן, אז כל ערב הייתי נושם, ממש נושם לתוך האזור הזה, וכמו מתקשר איתו, שואל אותו מה אתה רוצה? מה אתה רוצה להגיד לי? מה המסר פה? לנשום, לעשות את זה דרך נשימות, להזרים אור לתוך האיבר הזה, למלא את כל התאים בגוף באור, זה רק איזושהי אנרגיה שהיא דחוסה, אוקיי? וזהו בגדול, זה היה לי חשוב להעלות את זה, תודה רבה שהקשבתם. ויש פתרון להכל. יש פתרון להכל. never give up. אז אני אוהב אתכם חבר'ה, אני מקווה שהצלחתי להעיר פה קצת בחג החנוכה, ושכולנו נהיה בריאים ונתפתח דרך עוצמה. אגב, בזכות כל כאילו, תראו איזה גאונית הנשמה שלנו. אני בזכות, אם זה לא היה קורה לי, כל הכאבים הפיזיים האלה, ובאמת 10 שנים של אני לא מאחל לאף אחד, אני לא הייתי הופך להיות מטפל על חלל היום. כאילו, זה לא יכול לקרות בלי הדבר הזה. והיום שאני מסתכל אחורה, אני אומר איזה מזל שזה קרה. אז אם אתם בתוך הבוץ, אל תתייאשו. יעבור עוד תקופה ואתם תסתכלו, אתם תגידו איזה מזל שזה קרה, כי לא יכלתי להיות מי שאני היום, אם האירוע הזה לא קרה. אז תשתפו אותי כאן מה לקחתם מהסרטון, ואם יש לכם שאלות, כאבים, מחלות, ריפוי, אני כאן בשבילכם. תודה רבה.